אני אעמוד, אבל תשב לידי, אני עומד בשביל לצלם, חמוד. תשמור לי את זה שאני אעמוד. בוקר טוב. בוקר טוב, לכו. היום יום ראשון, ויש לליה, הנסיכה שלנו, יום הולדת, נכון? אז לפני שנתחיל בחגיגה, בואו נגיד בוקר טוב עם כל הגוף שלנו, עם הידיים, עם הרגליים, עם הכתפיים, עם הראש, אוקיי? אז בואו נתחיל. יולדת, תסגרי את הדלת. קדימה, מיקה, עם הטוב. שלום לכם, שלום לכם, שלום לכם, שלום. ומה שלומכם, ומה שלומכם, ומה שלומכם היום? נחמד לי מאוד להיות איתכם. כל הכבוד! נחמד לי מאוד לראות אתכם. שלום לכם, שלום לכם, שלום לכם, שלום. הלב שלום אומר, רוצה דור? מתחת ומסגרת. הלב שלום אומר, מתחת ומסגרת. שלום, שלום. איפה הידיים? איפה הידיים? הנה הידיים.
שהזזנו את הגוף, אנחנו יכולים להגיד בוקר טוב לכל החברים והחברות שנמצאים כאן. ליה, נכון? את רוצה לעזור לי להגיד בוקר טוב? אוקיי. שלום, שלום, שלום לכל הילדים בבלות. שלום, שלום, שלום לכל המתוקים. שלום לליה, שלום לאילנה, שלום לטום. טום, בוא נראה להם איך אנחנו אומרים בוקר טוב למעלה. איתי. נכון? שלום למעיין, שלום למיקה, שלום גם לאיתן, שלום למיקה, שלום לדניאל, וגם לליאורי, שלום לאוסנת, שלום ליאלי, שלום לאפק, שלום ליולט, שלום למאיה, שלום לאורי, שלום לנעמי, שלום לאנדי, שלום גם לאורטל, שלום לכולם. ושוב אני אזכיר לכם שבאנו לכאן היום לחגוג לליה, כי לליה יש יום הולדת. ובת כמה את ליה? בת שנתיים, את כבר ממש ילדה גדולה, נכון? אז יש לכם כוח לרקוד? בטח. אתם רוצים לקום לשמוח? לכבוד ליה? ליה כן? אז קדימה, בואו תזמיני את כל החברים והחברות לקום. ולרקוד איתה. קדימה, כולנו במשרוי מהם. מה יש כאן בקופסה? מה יש פה, גפי? אתם
לכי, תנו לחברים כדורים. לכי תחלקי לאיתן. אתה רוצה גם לחלק? אתה רוצה לעזור לליה לחלק? בבקשה. כל הכבוד שאתה רוצה לעזור ככה. תודה. ועוד, לכי תנו לעוד חברים, אולי גם לאבא. לאבא את רוצה לתת? זה מעיין. זה מעיין. כל הכבוד. הנה גם לליאור, לכי תנו לליאור. וזה תתני לדניאל. כן, מיקה, זה כיף, נכון? מיקה, איפה דניאלוש? נכון. טוב שזה לך. וזה לליה. ייי, וואו. It's great with them. לכי תני לו, סנאפי. בואי, שבי. יפה מאוד, ליה. אוקי, אוקי. אז אנחנו רוצים עכשיו לקשקש ולהרעיש עם כלי ההרעשה שלנו. גם תזניק הברה. יופי.